הלכתי לבית ספר, לקחתי משהו לאכול, חיסלתי את כל השניצלים בקפה. אמרתי למורה, אפשר ללמוד חשבון, כי אני גרוע בזה, אני צריך להשתפר. עדיין לא למדתי את זה. 1 ועוד 1 קשה מדי בשבילי ידיי. מה לא ידעתי, ללכת לבית ספר חשוב. בשבילי, לא, בשבילי, ללכת לבית ספר, ללכת לבית ספר, ללכת לבית ספר, ללכת לבית ספר, ללכת לבית ספר. תדעו, זה טוב. קקקקבום, קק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 
קקה קקה בום, קקה קקה בום, קקה קקה בום, קקה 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 בום. מישהו יודע מה קרה לי? שולח הודעה למורה מה קרה לי? נושם נשמות של האחרים, מוח אחר יתאים לי מדי, זה טוב לי. מה קרה לי כבר? ללכת לבית ספר, השונא את זה. מישהו אמר לי שונא אותך, לא רוצה אתכם בבית ספר, אני לומד משהו, זה משעמם. מה? נשמות, נשמות, מישהו יכול להגיד לי את החוקיות, מה אפשר לעשות? קקה קקה בום, קקה קקה בום, קקה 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 בום, קקה קקה בום, קקה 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 בום, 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 קקה בום, קקה ממש קרה לי היום. מישהו נשק, מישהו בלחי, זה עשיתי תום קופר, לא עזר לי משהו, קרה לי על הפפאיה, אני מיניון שהולך הביתה, זה לא טוב לאף אחד, ללמוד יותר מדי למוח, צריך לעשות משהו לנפש. קרה לי משהו בלב, על הפפאיה. אלרועי, אבל לא הבנתי למה אתה משתמש בזה. מי הלך לבית ספר? מי הולך לבית ספר? מי הולך לבית ספר? מי הולך? קקה קקה בום, קקה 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 בום, קקה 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 בום.